שתופס את האוכל, ציפורניים לא בחוץ, פנימה, ככה, ופה, זה הסגל, פה כל הזמן נוגע לסכין, וזה אני ליד, מכניסה פנימה, כל פעם מתחיל ככה, ככה, ואני פה ליד, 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 מכניסה פנימה, זה נותן את הנוגע. למשל, אורי, אם אני חוזר ככה ככה, זה כבר מעייף, ופה יהיה הרבה, לפני הרבה זמן כבר דלקת. וצריך לכן, צריך לעבוד, נוגעים, כמעט נוגעים קצה, רק את מזיזה את הפוך, פשוט כוח, כן. אז זה יש חפרת מלכות. פשוט את מזיזה את האצבעות. ואיך את רוצה אם את רוצה לנסות? מה שרוצה לנסות? אם מישהו צריך לעמוד קשה, אז סכין לא חדה. אורי, יש לך מקרה פה להשחיל סכין? לא, בסדנה שם יהיה. אני ממש מורידה, רק מורידה. אני לא מסתכל, כי האצבע יודעת, האצבע נותן מידה. מבינה? זה אני לא מתחברת. לא, לא צריך, אבל תשתמשי את הסכין שלי.